Welcome from Israel. Listen to these two gentlemen who have years of experience in forensic analysis. That's all you have to do. Nothing more to say. אנחנו רואים כאן שני אנשים שרופים שנשרפו בחיים בעת שקשרו אותם ביחד. אנחנו רואים אנשים שנשרפו עד דק, עד שלא נשאר מהם אלא אפר, כי הוסיפו חומרי בעירה. אנחנו רואים אנשים שנקשרו, ואחרי שהם היו קשורים ירו בהם מטווח מגע, הוצאה להורג. אנחנו רואים אנשים שידעו שהולכים להרוג אותם, ואנחנו רואים את הפצעים בידיים שלהם שמנסים להגן על עצמם מהירי. אכזריות שאין דומה לה. אני 28 שנה במקצוע. אני ניהלתי פה אינסוף של פיגועים. לראות את האכזריות, איך לקרוא להם, אנשים, אני לא יודע, המחבלים האלה התנהגו כלפי עם ישראל, לא ראיתי בחיים שלי. בחיים. סליחה. זה רגע של נשברים. זה העם שלך. בני אדם. חפים מפשע. אתה יכול לזהות את הרוע שהם הפעילו במעשה הזה. Take it back.